ברשות בורא השמיים והארץ, ברשות כל הקהל הקדוש הזה, בעזרת השם, היום נדבר על דבר מאוד חשוב. כתוב בחומש ויקרא, פרשת קדושים, ויקרא פרק י"ט, פסוק, האמת לא, אני לא זוכר את הפסוק, אבל כתוב שם, לא תלך אכיל בעמך, ולא תעמוד על דם רעך, אני השם. כן, לא תלך אכיל בעמך, יש מצווה, יש איסור, לאו מהתורה, לדבר לשון הרע. עכשיו, לשון הרע זה איסור מאוד מאוד קשה, כן, אומרת הגמרא, שרוב האנשים, כתוב ככה, רוב האנשים נכשלים באבק לשון הרע, כולם בלשון הרע, מיעוט האנשים עוברים על גזל, על עריות, אבל כולם עוברים על אבק לשון הרע. כלומר, לא חובה על לשון הרע, אבל על אבק לשון הרע, לפחות, על דבר שהוא תמצית על לשון הרע, זה כולם עוברים. צריך מאוד מאוד לשים לב, כי לשון הרע על זה, יש על זה הרבה הרבה לאווים מהתורה, הרבה לאו מהתורה, יש בזה גם הרבה ביטול מצוות עשה, וכתוב שהקדוש ברוך הוא מאוד מאוד מקפיד על זה, כן? כתוב שהרבה מגפות והרבה דברים קשים, שכתוב שהרבה אנשים מעם ישראל מתים ומגפות קשות ודברים קשים, באים בגלל ניבולי פה, כללות, לשון הרע, גם על כללה, יש על זה לאו בפני עצמו, לא תקלל חרש. עכשיו חרש זה לא בהכרח אנשים שלא שומעים, אלא זה פשוט סתם כללה על בן אדם. גם יכול להיות שאתה מקלל את הבן אדם והוא לא נמצא פה, אז הוא גם נקרא חרש, אבל אפילו אם הוא נמצא פה והכל, יש לאו מהתורה לקלל אותו, לא תקלל. לא תקלל חרש. אסור לקלל, אסור, אז צריך לשים לב, ניבול פה, זה כל הדיבורים הלא צנועים, כללות, צריך לשים לב בכל הדברים האלה, לשון הרע, על זה הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד מקפיד. כן, כתוב שכמו שאנחנו יודעים, בית המקדש הראשון, כן, הוא היה 410, בית המקדש הראשון והשני, אחד היה קיים 420 שנה, ואחד היה קיים 410 שנים. כן, שתיהם היו 420 שנה, 410 שנים. לא זוכר מה היה בית המקדש הראשון ומה השני, אבל 1,420, 1,410. כתוב, בית מקדש ראשון נחרב, אבל שלוש עבירות חמורות שהתורה מונה שהם עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. ובית מקדש שני כתוב שהוא על שנאת חינם. שנאת חינם זה לשון הרע, זה כל הדברים. שנאת חינם זה גלגול של הכל. זה לשון הרע, זה ניבולי פה, זה דברים רעים, זה כל הפגם של כבוד האדם לחברו, כן? בין האדם לחברו. עכשיו, אנחנו יודעים, יש שתי לוחות, כן? עשרת הדיברות. יש לוחות בין אדם למקום, יש לוח בין אדם לחברו. עכשיו, בן אדם לא יכול רק לקיים לוח אחד, נגיד בין אדם למקום. וגם בן אדם לא יכול לקיים רק לוח אחד, בן אדם לחברו, כן? כי זה לא רצון השם האמיתי, זה לא רצון השם המושלם. זה לא התכלית של הבן אדם. הרי אנחנו יודעים, בני האדם באו לפה, בכלל לא רק אנחנו, גם הגויים, כולם, כל בני האדם באו בשביל לעשות רצון קונם, בשביל לעשות רצון השם. עכשיו היהודים, שזה העם הנבחר, הגזע המובחר והגדול, במספר אנחנו לא גדולים, אבל בגדולה שלנו, ברוממות שלנו, אצל הקדוש ברוך הוא אנחנו במעמד מאוד מאוד גבוה. כן, עם ישראל הוא במעמד מאוד גבוה מאשר הגויים. עכשיו, עם ישראל מחויב בתרי"ג מצוות מהתורה, ועוד כמה יש מצוות מדרבנן. כן, הגויים מחויבים בשבע מצוות, הגויים מחויבים שהתורה אומרת עליהם, שבע מצוות שהם חייבים. בעזרת השם שנזכה כולנו להקפיד תמיד בהלכות לשון הרע, לא לדבר רע על בני אדם, לאהוב אחד את השני, להקפיד מאוד בכבוד האדם לחברו, והקדוש ברוך הוא ישלח לנו את משיח צדקנו, ונזכה לגאולה שלמה, ברכה והצלחה, בריאות, ורק טוב לכולם. כן. כבוד הרב עזרא.